הקימו וו חדשה. אבל למה הקימו וו הישנה לפני שהקימו וו החדשה? אז אני אספר לכם, כי אני חקרתי את העניין הזה, נורא סקרן אותי לדעת למה יש וו הישנה, והרי מה ההבדל בין ד' או יותר נכון, האזור הזה שאנחנו נקראים, נמצאים בו שנקרא צפון ד' צפון דלס לבין השכונה ההיא, אתם יודעים מה ההבדל? אין הבדל. אבל מה שקרה זה שיש פה סניף דואר. היה כאן איפשהו באזור הזה, כן, הוא היה. ואנשים שגרו בסניף הדואר בשנות ה-50 וה-60, שידעו שצפון ד' זה שכונה עם מה שנקרא מיתוג לא טוב, לא אהבו את הרעיון שקוראים לשכונה שלהם ד', ולכן, בגלל שהם בדואר, הם החליטו שקוראים לשכונה שלהם ו'. אבל אז העירייה באה ובנתה את שכונה ו' האמיתית. אז נהייתה ו' הישנה וו' החדשה. אז הנה, זה שיר על וו הישנה, לא פחות ולא יותר, ועל רחוב אחד ספציפי שנקרא... הנה החלוקה שעשו, יהודה. רחוב רינגלבלוק. תקשיבו טוב, בשיר הזה תשמעו שיש פה שני אנשים, או שני סוגים של קהלים. יש פה את הסטודנטים מצד אחד, והם היום לא נמצאים, אז אפשר להחליך עליהם חופשי, כי הם כולם... חלק פה באו ללימודים, ויש פה את האנשים שגרים פה ברחוב הזה כל הזמן. השד הזמן עולה לתקרה נמוכה, בחוץ קו 8 שוב מפספס את התחנה, וצחי מיישן עוד סיגריה אחרונה, גדול החיים מול השכונה המסכינה, והספרים שמסביבו עוד לא מתעניינים בסיפורים שנלכדו בתוך השיכונים של באר שבע. באר שבע בערב השוקע על אנטנות של ברושים, הנרקומן בחוץ הולך עם שעון בלי מחוגים, ומחלות מחפשת את צנע את הפתיחה לטלנובלה שתביא את המהפכה, חולבת באדום על מדבר המציאות, בסוף גם היא תשלים עם חוסר השלמות של באר שבע. או באר שבע חשבת שכאן יכולנו לחיות רק עם שירים ועם חלומות על באר שבע, או באר שבע. את חומק מבין השורות להתעקש עם הרחובות של באר שבע. באר שבע לילה זה אחרת, ותמיד אותו דבר, ענת שוב תנהל את העולם מעל הבר, ובחוץ הילדים יקללו את הירח שתלוי מעל הבלוק ואף פעם לא סולח, ובפנים החלומות נרמים עד התקרה, אבודים בבין לבין שבינו לבינה בבאר שבע. השן הזמן היה מקום קטן שהיה פה ברינגלבלום, אבל הוא עבר לעיר העתיקה. אתם יודעים למה הוא עבר לעיר העתיקה? כי רינגלבלום נהיה מסחרי מדי.
הרבה סטודנטים באו, וכשבאו הסטודנטים הגיעו גם אנשי עסקים, ומי נעלם? כן כן כן, השכנים של השכונה, סבתא ילמן, כל מי שהיה פה פשוט נעלם, ג'נטריפיקציה. איזה מילה קשה לשיר, כי פעם היו פה בניינים בעצם, גמלים,